והצעת החוק הזאת נותנת את המענה לכל העקרונות הללו. וכל מי שעיניו בראשו ויושר בלבבו, שיסתכל על הצעת החוק הזאת ויראה אותה מבעד למסך התבהלה שמנסים להפיץ פה בחודשים האחרונים, כמו שאמרו פה חלק מחברי האופוזיציה, שהולכת להיות פה דיקטטורה, כי נשנה את שיטת בחירת השופטים ונהפוך אותה למה שהוא מאוד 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 מקובל בעולם, עיקרון הדמוקרטי בבחירת שופטים, הקראנו אתמול את הסטנדרטים הבינלאומיים בנושא הזה. הטענה שזה מה שיהפוך את ישראל לדיקטטורה, הטענה שזה מה שבגללו צריך להבעיר מדינה, אני, דיברתם כל הזמן על הנשיא, אני אומר לכם, אני אומר לכם חברי האופוזיציה, ואתם יודעים מה? אני פונה למצביעי האופוזיציה, כי כנראה שהנציגים שלכם לא ממש מצליחים לייצג אתכם כמו שצריך, לפי הסקרים שרואים שאתם רוצים הסכמה רחבה, והם לא מוכנים לדבר. אני קורא לכם, תסתכלו על מה שיש פה, גם אם זה מתווה שאתם לא אוהבים, גם אם מתווה שאתם כן אוהבים. על הפער בין מה שיש במתווה הזה, לבין מה שאולי אתם הייתם רוצים, ואולי היה קורה גם אם הייתם באים למסע ומתן ומנהלים שיג ושיח עם חקיקה כמו שצריך, על הפער הזה לא שורפים מדינה. אתם שורפים מדינה לשווא. אתם מחרימים ממשלה נבחרת לשווא. ומי כמו שאמרתי, מי שעיניו בראשו ויושר בלבבו, שיסתכל על הצעת החוק הזאת, ויראה אתכם יוצאים מפה, ככל שתצאו מפה, אולי ישכנע אתכם, ויראה אתכם יוצאים מפה בצעקות דיקטטורה, או בצעקות קץ הדמוקרטיה, יבין היטב שמה שמטריד אתכם, זה לא הוועדה לבחירת שופטים, ולא ההסדרים, ולא השאלה אם ממנים כך או כך, ולא השאלה אם זה 7 או 6 או 5 או 4, אלא מה שמעניין אתכם ומה שמטריד אתכם, זה לשרוף מדינה כי הפסדתם בבחירות.